רבותיי, מנהג ישראל קדושים לעשות התרת נדרים בכל שנה ושנה, לפני ראש השנה, לפני יום כיפור. אמר לי כאן הרב, למה הספרדים נוהגים לעשות כל שבוע? אז צריך לדעת שמנהג המקובלים בישיבת בית אל, תחבץ, איך אומרים שם באהבת שלום, הם נוהגים לעשות פעם בשבוע, ככה הם נוהגים לעשות. אבל כן, ביום שישי, אבל צריך לדעת, זה לא מנהג הרווח, יש כאלה כמה בתי כנסיות שעושים, אשרים ואשר חלקם, אבל המנהג שרווח בכל תפוצות ישראל, ערב ראש השנה, ערב יום הכיפורים. מה העניין? רק ערב ראש השנה? נפלא, נפלא. טוב, יש כאלה גם שנוהגים לעשות 40 יום לפני ראש השנה, 40 יום לפני יום הכיפורים. אשריהם ואשר חלקם, יש הרבה מנהגים. מה הנקודה בזה? מה יש בנדרים? למה אנחנו לא תופסים חיזוקים בעניינים אחרים? מה יש בהתרת נדרים הזו? שתי דברים. הדבר הראשון, אמרו החכמים, מי שיעיין, יש בכמה וכמה מקומות בש"ס, דברים חמורים מאוד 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 בחז"ל על אדם שנודר נדרים. מה יש בנדר? ריבונו של עולם אומר, אדם היה לו קושי, היה לו התמודדות, לא יסתדר, בסדר, יש לכל דבר את העונש שלו. אבל נדר זה עבירה אתה לא היית חייב להיכנס אליה. מה אתה מכניס את עצמך? אתה כבר מסודר עם כל התרי"ג שאתה מסוגל להוסיף על עצמך עוד איסורים? לכן הקדוש ברוך הוא מאוד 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 מחמיר בעניין הנדרים, ואנחנו רוצים לבוא נקיים מהעוון הזה. הדבר השני, אבל יש בכל איסור, כאילו, שמונה דברים שהם חמורים. זה משהו שאין לך פתחון פה. אומרים לך, מה הכנסת את עצמך לבוץ? ועכשיו אתה בוכה, תעזרו לי. אתה סבבה, כאילו, כן. על כל התורה זה ברשת. דבר שני, יש כמה וכמה דברים שרבותינו מונים שאדם נחשב מנודה לשמיים. כתוב שאדם מבזה תלמיד חכם, שאדם מונע את הרבים לעשות מצווה. יש אדם שמבזה את ההורים שלו, מכה את חברו, קורא מכתב של אחר, ראה SMS שלא היה מיועד אליו. כבר כן, השם ישמור, מנודה לשמיים, ולכן אנחנו רוצים לבוא בימים הנוראים, רוצים שהקדוש ברוך הוא ישמע אותנו, רוצים שמיים פתוחים, ולכן אמרו בוא נעשה התרת נדרים, נפתח את הצינורות, ובסייעתא דשמיא הכל יתקבל. עכשיו, אני אומר, התרת נדרים, מי שיסתכל עליה היום, לפחות בסידורים הספרדים, אני לא יודע איך כולם עושים, אבל יש לנו התרת נדרים, כללות, שבועות, חרמות, עלות וכו' וכו' וכו'. ויש כאלה שיותר אוהבים את התרת כללות, כי יש שם ענייני מיסטיקה, כן, זה מאוד מצוי. נכון. זה הכל כולל, זה נוסח אחד שהוא כולל. אבל צריך לדעת שהכללות בא אגב התרת נדרים. הדבר המרכזי הוא התרת הנדרים, כמו שהזכרנו, שתי טעמים למה אנחנו רוצים ככה. אני לא יודע, כן? טוב. צריך להסתכל בסידורים אם יש הבדלי נוסחים, אבל הרעיון הוא, מה שכולם מסכימים, לשם מה התכנסנו? התרת נדרים. עכשיו, שלא נהיה כמעשה קוף בעלמא, צריך להבין מה אנחנו עושים כאן. א', האם יש לזה השלכות לשאר השנה? יש לזה השלכות לנדרים שעשינו? מה פירוש המילים בכלל? מה זה כונמה, כונחי, כונסה? מה זה הדברים האלה? מי אמר לי? אמרת לי? מה אמרת לי? כן, אז לא, זה מאחרי ומעשה, זה משהו אחר. בסדר. כונמה, כונחי, כונסה, קונם, כונס. רבותיי, בוא נבין, ראשית אנחנו רוצים להבין מה ההבדל בין שבועה לנדר. מדין תורה, שאדם רוצה לנדור על דבר, מי שלמד נדרים כבר יודע את זה, אנחנו רק נזכיר את זה בשתי מילים. נדר צריך שני דברים. הדבר הראשון, לנדור על חפץ מסוים. אם נרצה את הדברים שהם עניינה דיומה, למדנו בתקפ"ו, בהלכות שופר. אדם אומר, אני כונם עליי שופר זה. כן? אני נדרתי על החפץ, אני לא יכול לנדור על הכל, כונם עליי תקיעה זו. כן? נדבר עוד שנייה שגם זה יכול להיות, אבל בעיקרון מהתורה צריך לנדור על חפץ מסוים. בסדר? נכון. לא על דברים ארטילאיים, דברים שאין להם ממשות, קול, שמיעה, ריח, דברים שאין להם ממשות. דבר שני, זה צריך להיות מודפס בדבר הנדור. למשל, אני אומר, הרי בן אדם אומר, הרי זה עליי כקורבן. קורבן זה דבר הנדור בעצם, אני צריך להדפיס את זה על דבר שהוא גם ככה אסור, כן? לכן, אמרו שאם אדם אומר כונם, כונח, זה גם לשון נדר. למה? איך זה הגיע הכונם, כונח הזה? בארץ יהודה, בזמן חז"ל, היו האנשים, היה להם סלנג, כמו שהיום יש לנו סלנגים לכל מיני דברים, היו רוצים להגיד קורבן, לא היו קורבן, היו אומרים כונם, כונח.
אז זה נקרא בעצם צורה של הדפסה, ולכן ככה היה יוצא נדר. שבועה, יש לה משהו הרבה יותר חמור. לא, משהו שאסור, אסור, הרי הדבר הזה עליי כחזיר. הכונם משמש כהדפסה בעצם. אי אפשר לעשות הדפסה על חזיר, הרי זה עליי כחזיר, שהוא גם אסור. נכון, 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 נכון. נכון, כמו קורבן, שהוא היה סתם כבש, ואני הפכתי אותו בעצם להיות, נכון. שבועה זה דבר יותר חמור. למה? שבועה, רגע, שבועה זה דבר יותר חמור. למה? שבועה אתה יכול לאסור על עצמך גם דברים שהם אין בהם ממשות. כמו אם נחזור לשופר, הוא לא אומר, כונם עליי שופר זה, למה הוא אומר? כונם עליי לתקיעתו. תקיעה זה דבר שהוא אין בו ממשות, זה סתם הכל. קול שלו, גם את זה אני יכול לאסור, אבל זה כבר רק בשבועה. באו חידשו החכמים ואמרו, שגם נדר יש מצבים שבהם, גם שאני נודר לא לפי ההלכה, כן? מדין תורה זה לא נחשב נדר, לא הדפסתי בדבר, או לא נדרתי על חפץ, נדרתי על דבר ערטילאי, אמרו החכמים, אנשים לא בקיאים, התבלבלו, שבועות, נדרים, אנחנו לא סומכים, לכן בכל מצב מדרבנן, גם שהאדם נדר לא כהלכה, צריך לעשות התרת נדרים, אבל מדרבנן. דבר שני, יש אפשרות שאדם יחול עליו נדר, גם בלי שהוא עשה את הכללים שאמרנו, ומה זה? זה נדרי מצווה. שמתנדב חי שקלים, אתה מכיר את הדבר הזה? זה נדר. זה נדר, איך זה נהיה נדר? אמרתי אני נודר, אמרתי כונם, כונח, לא, זה מצווה. גם אם זה יותר מחי שקלים זה נדר. זה נדרי מצווה, זה נדר. זה חידוש, זה בלי הדפסה של שום דבר. אני אספר לך, אצלנו בבית כנסת מישהו התלונן שלא היה עלונים בבית כנסת. אז אחד זרק שם, אמר, אני שבוע הבא מביא משכן שילה. אז אמרתי לו, מיד תגיד בלי נדר. למה? זה נדרי מצווה. אם הוא לא יביא שבוע הבא, הוא עובר על נדר. מפחיד, נכון? הוא ככה. לא צריך להגיד נדר. זה החידוש. בדברי מצווה, ברגע שאתה אומר דבר של מצווה, אתה פה מסתבך. אדם אומר לאמא שלו, אמא אני אגיע ביום שישי. לא מסתדר להגיע ביום שישי, הוא מסתבך עם נדר. זה מפחיד. תחשבו על זה. אז צריך לעשות כל בוקר, תמיד שאתה אומר דבר של מצווה, תגיד בלי נדר. בדברים רגילים לא צריך, אין עניין סתם להוזיל את הדבר הזה של בלי נדר. יש אנשים כל משפט, בפרט חוזרים בתשובה ששמעו איזה שיעור על נדרים, כל משפט בלי נדר, בלי נדר. זה סתם, זה מוזיל את זה. לא צריך לעשות בלי נדר. מה זה, המסירת מודעה? נדבר עליו עוד רגע. יישר כוח. אבל באופן כזה לא צריך להוזיל את הזה, לא כל היום להגיד בלי נדר, בלי נדר. אבל אם אתה אומר... אסור להם לשמוע כזה שיעור. אני מקבל, אבל אני אומר צריך לדעת, תהיו חכמים. אתה אומר עכשיו דבר שהוא קשור למצווה, תהיה זהיר, תגיד בלי נדר. יש עוד חידוש של חכמים שאמרו, זה מדרבנן לכולי עלמא, אם אדם עשה דבר 3 פעמים, גם בזה חל עליו נדר, וזה חידוש. למה זה חידוש? בסוף אמרנו כל מוצא פיך תשמור, ועשית ככל יוצא מפיך, כן? אני לא זוכר את הפסוק מדויק, כל יוצא מפיך תעשה, נכון? וחידשו חכמים, הגם שלא אמרתי שום דבר בפה שלי, ברגע שעשית 3 פעמים את הדבר, חל עליך נדר ואתה צריך לעשות אותו מחדש. רבים האנשים, אני בשבת האחרונה מסרתי את השיעור הזה על נדרים, ואז אמר לי מישהו מה, אני כל יום מגיע לבית כנסת, הולך שומע שיעור. יום אחד אני לא מרגיש טוב, מה, עברתי על נדר? מה, לכאורה שאלה טובה מאוד, לא? הוא מסתבך. חגי, מה אתה אומר? נכון, אבל זה דומה ל... אתה מבין מה הטענה? הוא אומר, יש לי פה מנהג טוב, אני רגיל להגיע לשיעור כל יום, יום אחד אני לא יכול, השם ישמור, מה, אני צריך להתקשר לרב התרת נדרים? התשובה, רבותיי... זכור לי שזה דומה לאיזה משהו, זה היה משנה אחד לעשות יום אחד. יפה. הסבר אחד... זה באמת בעיה. 40 יום נגיד בימי ראש השנה, ויום אחד הוא לא יכל, הוא ממש היה חולה נגיד או משהו, אז כתוב שאפילו לא צריך לעשות את הנדרים הזה. יפה מאוד. אז רבותיי, אתם אמרתם כבר את התירוצים, אני רוצה לחזור. יש 3 תשובות בדבר. תשובה ראשונה, כמו שהזכיר הרב משה, זה בדעתו. רוב בני האדם שמקבלים על עצמם קבלה יודעים, אנחנו עומדים את דעתו שמתישהו אני חולה, מתי אני צריך לחתן את הילד, תמיד יש לנו את ההיגיון של הדבר. אבל אנחנו לא נסמוך על זה לבד, יש לנו עוד כמה. יש פרי חדש, הפרי חדש כותב, הלכות יום טוב כמדומני, הוא מביא שם שאם אדם יש עליו איזה נדר
והוא יודע נדר מדרבנן, לא נדר מדאורייתא, והוא יודע, וייצא איזה מצב שמחמת הנדר הוא יצטרך לבטל איזה מצווה, חכמים הפקיעו את הנדר מעיקרא, לא ייתכן שתצטרך להפסיד מצוות על חשבון איזה תקנה של חכמים של נדר. אבל גם זה איזה חידוש, יש חולקים בזה. אבל הדבר הכי חזק בזה, זה חכמים על חכמים. אז אנחנו לא נבוא נעקור מצווה. בעצם, הוא יבוא לשיעור. מה זה? לא, באופן שיש לאדם סיפור, החפץ חיים היה סיפור עם שרויה, הוא היה מקפיד מאוד מאוד על שרויה, בא אליו איזה גביר, והוא לא הקפיד על שרויה. החפץ חיים לא רצה לבייש אותו, ומספרים שהוא אכל שרויה. עכשיו, איך זה? נדר, אז יש על זה תשובה. אחת התשובות הן, הפרי חדש שהזכרנו, אתה לא תעשה קבלה טובה שיש עליך, ותבטל מצוות עשה של להלבין חבר, כן, ואהבת לך כמוך. לא, זה הסבר באופן כללי על דבר. כן, נניח לצורך מצווה. מראש הנדר לא תפס. אז לא נתפס, אז... ככה זה. השאלה אם בטל מעיקרא או בטל רק להרגע, שאלה. אבל רבותיי, רגע. בסוף כל הנדרים, הרעיון של כל מסכת נדרים... רק ההבדל הוא שהאם זה בראש שלך או בראש של חכמים. זה ההבדל בשני התירוצים. אבל רבותיי, זה נישות, אנחנו לא מתייחסים להם כל כך. אני רוצה להגיד את היסוד והוא הכי חשוב להלכה ולמעשה, ועליו סמכו כל הפוסקים. יש מחלוקת גדולה בין השח למגן אברהם. מה? יש מנהג, עכשיו פה בהלכות ראש השנה, כתוב שהרבה נהגו בערב ראש השנה להתענות. והרמה מביא שאם יצא פעם אחת בערב ראש השנה צעודה של ברית, אז לא צריך לצום. אם 3 פעמים יש עליך נדר, איך אתה עושה כזה דבר? התשובה, מכאן רוצים להוכיח שפעם אחת זה לא מוכרח. אם אדם לא רוצה לבטל את הנדר בצורה גורפת, אלא רק פעם אחת לא מסתדר לו, לא צריך לעשות הרבה נדרים על כזה דבר. יש על זה ויכוח. המגן אברהם ככה מבין, סימן תק"א, תראו, משנה ברורה מנסה לדון לגבי אדם שהוא חולה, שם באותו סימן, הוא מנסה לדון לאדם שהוא חולה. לא יכול לצום באותה שנה, הוא אומר צריך לעשות התרת נדרים. למה? כי יש שח בהלכות נדרים, סימן ר"ד, הוא מביא שם שגם לפעם אחת צריך לעשות התרת נדרים. כל האחרונים שם במקום, יש דגול מרבבה ועוד, כועסים עליו מאוד, אומרים מה פתאום? הרי המגן אברהם אמר, פעם אחת, איך הוא הבין מהרמה? פעם אחת אתה לא צריך לעשות התרת נדרים, כן? ולכן, השאר הציון שם גם במקום מעתיק את האחרונים האלה, נשמע שהוא מצדד, פשט הדחק, אין לו אפשרות לעשות התרת נדרים, פעם אחת לא חייב לעשות התרת נדרים, ככה שבט הלוי כותב שהמנהג הפשוט להורות, כמו דברי הדגול מרבבה, ככה גם דעת הרב עובדיה, שאנחנו אומרים שאתה צריך לעשות התרת נדרים, זה דווקא כשאתה הולך לבטל את הנדר שלך לחלוטין. אתה לא רוצה לעשות את זה יותר, אבל אם אתה לא רוצה לבטל אותו לגמרי, אתה לא צריך לעשות התרת נדרים. אדם נדר עכשיו שהוא... על מה? אני אומר קורבן, אמיתי, אסור, הכל צריך עושים את לפי עצמו לא לעשן לעולם. תראה, כעיקרון, אתה צודק. רק מה, זה תלוי מצב, אנחנו לא נבטל את זה עכשיו, טוב, עכשיו לא מתחשק לי, עכשיו כן מתחשק לי. אנחנו מדברים פה על בן אדם שהוא חולה, בן אדם שבא לו איזה דוחק מסוים. באופן כזה, אני אספר לכם סיפור. היה בתחילה, רגע, שנייה. אני אספר לכם סיפור. שנייה, אני אספר רגע סיפור על זה, על העניין לחדד את הנקודה. בן אדם אומר לי, אני טובל במקווה כל יום. ככה בתחילת המלחמה, סיפור אמיתי, הגיע לבית הוראה. אומר לי, אני טובל במקווה כל יום. אומר, הוא בגבול לבנון שם, בצפון, אומר, יש פה טילים, כל המקוואות סגורים, מה אני עושה? אמרתי לו, הכל בסדר. אומר לי, מה, 3 פעמים, זה נדר, זה, מה התשובה? אמרתי לו, אתה מתכנן מהיום להפסיק לטבול לגמרי? הוא אומר לי, לא, מה פתאום? פעם אחת, חד פעמית, שבוע, שבועיים, הכל בסדר. באופן כזה אתה לא צריך התרת נדרים. שאלה נוספת, בן אדם אומר לי שאמא שלו הייתה רגילה לקרוא כל יום סכום מסוים של פרקי תהילים. פתאום הוא אומר, התבגרה עם הימים, עם השנים, וזה, היא רוצה להפסיק עם זה. במקרה כזה אנחנו נגיד להתרת נדרים או לא? התשובה חייבת לעשות התרת נדרים. בסדר? אנחנו לא... כי היא רוצה להתיר את זה בעצם לגמרי. מה שואל? מסובכים של החיים? למה? בדרבנן אנחנו מסכימים, בדרבנן יש לנו גילוי מילתא מכל הפוסקים, כן? שאפשר לעשות פעם אחת על דבר שאתה רגיל לעשות אותו, פעם אחת אפשר. לפני זה שאמרתי, אם אני מגיע ביום שישי בסוף לא מגיע, כל הדברים האלה. זה צריך להקפיד להגיד בלי נדר. אבל יש לנו עכשיו תקנה לדבר הזה. מה התקנה? חכמים אמרו שאנחנו עושים את התרת נדרים הזו, נוסיף גם מודעה. מה זה המודעה הזאת? אנחנו מודיעים כבר לדיינים, רבותיי, מהיום,
כל נדר שנעשה, לא יהיה לו שום חלות. יהיה בטל כחרס הנשבר. מה זה הבדיחה הזאת? מה זה? הכרת את כל תורת נדרים, איך זה עובד? אז יש את הגמרא בבא בתרא נ"ח מפורסמת. לא אמרתי, לא עשיתי את המודעה, יהיה נדר. מה זה הדבר הזה? איך המודעה הזאת עובדת? התשובה, זה עובד על העיקרון שכתוב בגמרא בבא בתרא. הגמרא אומרת שבא בן אדם אלים, עבריין, רוצה לקחת לי את הקרקע, אבל הוא רוצה להיות חוקי. אומר לי, תעשה לי שטר שאתה מוכר לי. אני יודע שמחר הוא הולך להחתים אותי על השטר, מה אני עושה? אני הולך לעדים, אומר להם לפניהם, תדעו, פלוני הולך להכריח אותי לחתום, תלוי וזבין, כן? כולם מכירים את זה. אומר, והוא מודה בפניהם, ואחר כך הוא הולך, חותם בשטר, הולך לבית דין, בית דין מתחזק כוחם, אומר להם, הנה יש לי פה 2 עדים, מגיעים העדים, אומרים, זה היה יום לפני, מצוין. המודעה שלו תופסת אפילו כנגד מעשה שהוא עשה. וככה אנחנו משתמשים עם זה בהלכות נדרים. שאני מוסר מודעה, המודעה הזו בעצם תעזור לי שהנדרים הבאים שאני אעשה, הם לא יחולו. רגע, ממש ככה בצורה גורפת, מהיום כל נדר שאני אנדור, זה לא יתפוס? אז זה לא עובד ככה. בוא נגיד המקרה המוסכם לכולה על מה שזה לא יתפוס. אני בא עכשיו, אני נודר ככה וככה. בא אליי מישהו צועק לי, אומר לי, אתה זוכר את המודעה שעשית בערב ראש השנה? זה לכולה, ואני אומר, אף על פי כן, הכרתי את המודעה, זה פשוט לכולה על מה שזה לא תופס. אם אני לא זכרתי את המודעה, שם מתחיל להיות בלגן. יש מחלוקת בין הרמב"ם לבין הראש, האם באופן כזה שאני לא זוכר את המודעה שעשיתי, האם עכשיו הנדר יהיה קיים או לא יהיה קיים. איזה צד ברור שזה תופס? יש צד שברור תופס? אני אומר, באופן שאמרתי, בוודאות, אף על פי כן, אף על פי המודעה שעשיתי, אני עדיין נודר, זה בטל. באיזה מקרה זה תופס המודעה לכולה עלמא? אין צד עוד שנייה נגיד, יש צד, עוד שנייה אחת אני נוגע בו, ואני אומר, יש מחלוקת בין הרמב"ם לבין הראש, האם זה מועיל? למעשה, פשוט אבקת רוכל, מי שיראה, הוא מביא שם, נראה שהוא נוטה להקל, הרב עובדיה ביחווה דעת אומר שצריך להחמיר בזה. ולכן כאשר יש לאדם נדר שרובץ עליו, הוא צריך ללכת לחכם ולבטל את הנדר. לעשות ביטול זה. איך עושים ביטול של הנדר? פתח, חרטה, צריך לפרט את הנדר. וההתרת נדרים הרגילה שאנחנו עושים לא תועיל לנדרים גמורים שיש עלינו. אבל, אומר הרב, באופן שיש לנו נדרי דרבנן, כמו למשל מה שהזכרנו שאדם עשה מנהג 3 פעמים, באופן הזה אפשר לסמוך, להקל על אותם פוסקים שאמרו שמסירת המודעה מועילה, ואנחנו נסמוך עליהם. זה האופן שלכולי עלמא אפשר. מה זה לכולי עלמא? הרב עובדיה אומר שאפשר להסתמך על זה. בני אשכנז רק בשעת צורך גדול יוכלו לסמוך על זה. לא יסמכו על זה ככה בקלות. אבל לפחות לדעת הרב עובדיה, על הנדרים האלה של 3 פעמים, אפשר לסמוך. למי שסובר שזה לא עובד בזמן שהוא שוכח, מה זה עובד? למי ש... לא, נגיד, אמרת שמחלוקת בין הרמב"ם המודעה שאנחנו עושים זה להרוויח את אותם פוסקים שאומרים שזה עובד. לפי השיטות האלה אין בכלל... נכון. אני אומר, בשעת צורך גדול זה יתפוס. אבל לא יסמכו על זה ככה בצורה גורפת. כולם אומרים, תרוויח מה שאתה יכול, למה לא? 20% מהפוסקים הרווחת? נפלא, הסתדרת. אבל אנחנו לא נסמוך על זה לכתחילה, אמרנו, נדרים זה דבר חמור. אפשר לעשות תנאי על הדברים שהם בלי נדר? שלא אומר בלי נדר כאילו, אבל לא אומר נדר. בשביל זה נועד התרת נדרים. התרת נדרים שאנחנו עושים עכשיו בערב ראש השנה, זה בעצם על כל הדברים שאנחנו לא זוכרים, על השון של אדם, השון של אדם רצה. כל אדם לא נודר, כל אדם לא אומר שאני נודר, זה לא יהיה נדר. אתה נמצא במחלוקת של הרמב"ם והראש. לא, אבל זה המסירת מודעה, לא? היא גופה מסירת מודעה. מסירת מודעה זה גם מה שאני נדור ובטל ובוטל. זה נקרא נדר, נדרי מצווה גם שלא אמרת נדר, זה נקרא נדר. אפילו שלא אמרת. כן, ובזה אתה נמצא במחלוקת בין הרמב"ם לבין הראש, האם המודעה הזו תופסת. לא, זה דבר טוב. רבותיי, בואו רק נסיים כמה עניינים קטנים בענייני התרת נדרים הלכה למעשה. ראוי ורצוי מאוד שכל אדם יעשה את התרת נדרים הזו. אמרנו, אנחנו רוצים לבוא נקיים לענייני לראש השנה. גם נשים חשוב מאוד שיעשו. ואישה לא חייבת לבוא, כך מביא בספר אור לציון, הוא אומר שבעל כאשתו ולכן, כן, אשתו כגופו, ולכן אנחנו אומרים לאישה, תגידי, את ממנה אותי שליח להתיר לך את הנדרים, ואז אתה הולך ואומר, לנו לנשותנו, ואתה מתיר גם לה. אבל הפוך, כותב אור לציון, זה לא עובד. אומרים, אשתו כגופו, אבל... אין בעל כאשתו. אין בעל. יש בעל כאשתו לגבי הלכות עדות, בחושן משפט, אבל כאן זה לא יתפוס. אם לא אמרתי, אני מתיר גם לאשתי. בדיוק אמרתי את זה. אז לא בהכרח שזה יתפוס, כי בסוף היא גוף נפרד והיא צריכה למנות אותך שליח. החידוש הוא שהיא יכולה למנות אותך שליח. רבותיי, בהלכות נדרים בעיקרון, אמרו חכמים, אי אפשר למנות שליח כדי להתיר.
אתם צריכים להבין פה את החידוש, יש פה חידוש גדול. זה שאפשר, שבעל יכול להתיר לאשתו זה חידוש גדול, כי בהלכות נדרים אמרו חכמים, אי אפשר, מדאורייתא נראה שכן אפשר להתיר על ידי שליח, אבל מדרבנן אי אפשר משני טעמים. טעם ראשון, אנחנו רוצים שהבן אדם לא יתרגל לנדור נדרים. הוא ינדור נדרים, אנחנו רוצים שיתבייש, שיגיע לרב, הרב קצת ישאיר לו את הנשמה, ואז יעשה לו פתח וחרטה. הסיבה השנייה, אנחנו מפחדים שהוא ישקר ולא יגיד את הנדר כמו שהוא, ואז כשלא אמרנו את הנדר כמו שהוא, אנחנו מסתבכים, לא בהכרח שההתרה תתפוס כאן. בטח תסתכל שהבן אדם עצמו, יכול להיות שבן אדם איזה אחד זה נקרא פתח. אמת, אמת, כן, אבל כל הדברים אמת. במקרוך אנחנו לא עושים אותו. אבל אני אומר, למעשה, לכן, להלכה אנחנו לא נעשה התרת נדרים על ידי שליח. נידון נוסף, אבל לאישה אמרנו שאפשר. נידון נוסף שמשליך לגבי זה. הנוסח הרגיל של השנה, זה לא כמו נדרים רגילה. אנחנו לא עושים פתח ולא זה רק... נכון, וזו הסיבה שאנחנו אמרנו שהתרת נדרים הזו לא מועילה לנדרים גמורים שיושבים עלינו. נדרים גמורים, אפשר חרטה, מתחרט, מה? נדרים גמורים צריך גם פתח וגם חרטה. למעשה אנחנו נוקטים גם פתח וגם חרטה. כן, תראה, בן איש חי, פרשת ראה בשנה שנייה, הוא מביא שם את זה באריכות, איך עושים את הפתח ואת החרטה, סעיף למד, משהו כזה שם, לקראת הסוף. הוא מביא את זה. אתה צודק, נכון, זה מחלוקת, האם פתח לבד מספיק או חרטה לבד מספיק. למעשה היום בגלל שאנחנו אומרים שלא בטוח שהחרטה תהיה גמורה, או הפתח יהיה גמור, יש הרבה עניינים בפתח, כן? לכן אנחנו אומרים שצריך לעשות פתח מתוך חרטה. עכשיו צריך לדעת עוד דבר, יש נידון שמשליך בענייני השליח, שאמרנו שאי אפשר לעשות התרת נדרים על ידי שליח, יש ויכוח האם אפשר לעשות התרת נדרים בטלפון. זה מועיל או לא מועיל? למעשה בנדרים דרבנן, כמו שאמרנו המנהגים וכל זה, אפשר לעשות התרת נדרים דרך הטלפון. אם בהתרת נדרים בן אדם אומר לך, תשמע, אני לא מוצא כאן 3 דיינים, אני לא יכול לעשות התרת נדרים, אתה עומד בהתרת נדרים, תגיד לו, תעמוד פה בטלפון, אבל תודיע לדיינים. תגיד להם, יש פה מישהו כאן על קו הטלפון, הוא רוצה לעשות התרת נדרים, והוא יוכל לעשות ככה. בשעת הדחק אפשר לסמוך גם על הטלפון. כן, כן, כן. רבותיי, אנחנו בגדול סיימנו. אני רוצה לספר סיפור קטן. יש לנו 3 דק. אני רוצה לספר סיפור. הסיפור הוא כדלהלן. ספרים על איזה יהודי, היה לו בת. יהודי היה לו בת מבוגרת. כל שידוך שהביאו לו אומר, מה פתאום, אני לא מקבל. לא לרמה שלי, לא מתאים לי. מוריד כל שידוך. בוחר שידוך לעצמו, לא לבת. מכיר את האנשים האלה. ויהי היום, מגיע אליו השטחן, אומר לו, ידידי, אתה לא מבין שהילדה שלך מתבגרת, תמשיך ככה, לא יהיה לילדה תן, היא לא תתחתן. אומר לו, האבא, אתה צודק, מהיום אני מקבל על עצמי, איזה שידוך שתביא לי, אני הולך על זה. אבל אומר, יש לי בקשה אחת, מה הבקשה שלי? בקשה, אם טיפשים, אני לא יכול, אל תביא לי טיפש. זה הבקשה היחידה. אומר, בסדר, סגרנו. יום אחרת מתקשר, שלום ידידי, יש לי פה שידוך לב זהב מיוחד, מידות טובות, חכם מחוכם, תיקח. מה הבעיה? איפה הקאץ'? יש לו תקלה בדיבור, הוא מגמגם, קשה לו בדיבור. בסדר, תביא. מגיע מיודענו החתן, פותח את הדלת, האבא של הכלה פותח, והוא מתחיל שלום, מתרגש ככה, ולוקח לו 2 דקות להגיד את השלום. פגישה, יום אחרת השטחן מתקשר, נו, איך הייתה הפגישה? איך הלך? מה קורה? שלום, אמרתי לך, אל תשלח לי מישהו טיפש, למה אתה שולח לי? ככה אתה מדבר עליו, אתה יודע איזה פסיכומטרי הוא עשה, אתה יודע איזה ציונים יש לו, מה אתה אומר טיפש, אתה יודע איזה בן חכם זה? שלום, אני אמרתי לך, אל תשלח לי אנשים טיפשים. שלום, על מה אתה מדבר? החתן הזה, הוא יודע שהוא מגמגם. הוא לא יוכל להתחיל לגמגם 2 דקות לפני שדפק בדלת. למה ככה זה? מה זה? איפה השכל שלו? רבותיי, זה משל. הנמשל הוא אנחנו לא יודעים להתפלל בכוונה. אנחנו לא יודעים לכוון. בקושי אנחנו, במוסף, במקום להתפלל, אנחנו מקשיבים רק לתקיעות וזה מבלבל אותנו גם. אנחנו מגמגמים, רבותיי, אנחנו מגמגמים. איש חכם מתחיל לגמגם מוקדם. הוא מתחיל לגמגם מתי? לפני הסליחות, עכשיו, בזמנים האלה, אמרנו, הרינית, מראיך, השמינית, כל איך, אמרנו לפני שאנחנו מגיעים לנקודת הסליחות, לעשות תשובה, להתחזק, לקבל על עצמנו קבלות טובות, בסייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא יחתום את כולנו לחיים טובים ולשלום.